אני אגיד קודם, עוד לפני שאני אציג את עצמי, אני אספר לכם שאתם בטח שמעתם ברדיו בשבוע האחרון את כל סערת הסוכר והקמח הלבן במשרד הבריאות, ואולי דווקא בכנס שבו אנחנו עוסקים בחינוך וקיימות, צריך לפתוח אותו ולהגיד שאולי אחרי שמשרד החינוך הודיע שהוא יוציא את הקמח הלבן והסוכר מבתי הספר, ושהם מזיקים, והם ממש מזיקים אפילו כמו סמים, אולי שיגיעו יום אחד למות המשיח, אז בכנסים שעוסקים בקיימות, באוניברסיטאות מכובדות, יגישו מזון מזין ומקיים, מזון שאנחנו יודעים מאיפה הוא הגיע, שאנחנו יודעים שהוא מלא ושהוא מזין אותנו בצורה טובה. אז אולי זאת הפתיחה. אז אני אתחיל עכשיו מההתחלה.